אז איך רואים בכתב היד אם מישהו מאוהב, אם טוב לו בזוגיות שלו, או בכלל מרגיש את הפרפרים בבטן, את ההתרגשות מהאהבה, או שהוא כל כך סובל בזוגיות וכל כך קשה לו שהוא כמו סיר לחץ ועוד שנייה יתפוצץ. אז נתחיל מהטוב. תכתבו את שתי המילים אהבה ססגונית, ובעצם נסתכל על האות סמך. האות סמך כשהיא נכתבת בצורה קצת של לב, אם נראה ככה מישהו שכותב מעין צורת לב בכל עיגול, זה יכול להיות גם בספרות, אבל יהיה לנו במקום העיגול השלם יהיה פשוט צורת לב. אנחנו נראה מישהו מתרגש מהאהבה וכיף לו וטוב לו, וכן יש התרגשות, אבל טאנם, אם נכתוב אהבה ססגונית והסמך תיכתב מלמטה, ההתחלה של הכתיבה היא מלמטה והיא גם נסגרת למטה, אנחנו נראה כאילו מישהו בתחת סיר לחץ שעוד שנייה הוא מתפוצץ. אוקיי? אהבה טובה או התרגשות מהאהבה זה כשהסמך שלנו נכתבת כמו לב, וכשמישהו עומד להתפוצץ או לפוצץ את הזוגיות, את האהבה, את הרגשות הכל כך קשים שלו, אנחנו נראה כמו סיר לחץ שהסמך מתחילה להיכתב מלמטה ונסגרת גם למטה. אוקיי? אז כרגיל, בשורות טובות ומאחלת לכם רק אהבה טובה. אמן.